הסדרה הכי פופולרית. אני מאוד שמחה וגאה, וגם אני חושבת שהעונה הזאת הולכת להיות מאוד מפתיעה, באופן אובייקטיבי, אני יכולה להגיד גם הכי טובה. איך זה שהוא לשחק לצד אדרי קורניק, והבעונה השלישית של שז'מיניה גם שחקת בתור חברה שלו, והפעם בתור אחותו? הפעם באנו מאוד מוכנים, כי בגלל שכבר הכרנו והיינו צריכים עכשיו לשחק אחים, אז הכימיה הייתה כזה מאוד טובה, והיה מאוד כיף וצחוק. ספרי לנו קצת על הדמות שלך עכשיו, בחצייה. בעיקרון אני לא יכולה לספר כלום, אבל מה שאני אספר זה ש... זה מה שאני חושבת. איך זה להצטרף לסדרה הכי פופולרית של הנוער? אני מתה על הסדרה הזאת. האמת שיש לי מלא מלא חבלים בקאסט, אז ראיתי את הסדרה, לפחות חלק ממנה, בגללם, ואני התמכרתי. איך זה שוב לשחק לצד יון? כיף, תמיד כיף לשחק לצד יון. תספרי לנו קצת על הדמות שלך, את ערפדית, את בן אדם אנוש. אני לא מגלה. אז אומרת שמצפה ונהנה? מצפה ונהנה. זאת הולכת להיות עונה מדהימה. איך זה לחזור לחצייה אחרי עונה שנהדרת? איך זה לחזור לחצייה אחרי עונה? האמת היא זה משהו מדהים, זה כלים. תספר לנו קצת על הדמות החדשה שאתה משחק. הפעם אתה בתור עצמך. אני אספר לך ככה, קוראים לי עידן אשכנזי. אתה עידן, מאחורי הקלעים של חסויה, הדמות שלי בעיקרון, סוג של אוהב לצאת מלא עם בנות, אוהב ליהנות מהחיים, לזרום, לא חושב הרבה. עושה בלי סוף כיף. ואחר כך חוזר העונה שתשתי חצויה, כולם באים לשחק, ופתאום אבי מביא את אחותו, משום זה בחלק בעלילה. בואו נכניס לזה גם עוד ערפדים, בואו נכניס לזה גם עוד שדים ורוחות, ויוצא משהו מאוד מיוחד. לשוב לעונה השלישית של חצויה. וואו, האמת זה מאוד מרגש, כי העונה מאוד השתנתה, הסדרה מאוד השתנתה, יש שחקנים חדשים, ועלילה גם הרבה יותר טובה בעיניי. אם כבר מדברים על שחקנים חדשים, מירב פילדמן ששיחקה איתך בשמינייה ביחד, איך לשחק איתה שוב ביחד, הפעם שהיא בתור אחותך. זה ממש כיף, אני מת עליה, והיא שחקנית מעולה ואחלה פרטנרית, והיה ממש המון צחוקים בסוף. ואיך זה לשחק איתך בתור אבי קורניק ולא בתור... זה לא אבי קורניק, זה אבי. אז בוא נעשה הבדלה. בשמינייה הייתי אבי מוסקוביץ', פה זה אבי מחצויה, אז אני כבר רגיל שקוראים לי אבי. איך זה לשוב לעונה שלישית, צריך לצאת? ממש ממש כיף, התרגשות גדולה, נורא נחמד להיות פה. איך זה? הפעם את משחקת את עמית, בתור שחקן. היא שונה מ... חוץ מאיך שאני נראית... אישה באמת. היא מאוד דומה ו... כאילו, יש דברים שדומים ויש דברים ששונים, אבל במראה אנחנו אותו דבר. יש לנו... מה מצפה לנו בעונה? כאילו, ברור שאת יכולה לספר. הולכת להיות עונה ממש לא צפויה, הולכת להיות עונה מטורפת, מלאה בדברים מפחידים ומדהימים וחדשים, ואנשים הולכים להיות בשוק לגמרי, נראה לי, ואני מקווה שתאהבו את זה. היו חששות מהנושא של העונה? מה זה? היו חששות מהנושא של העונה? ברור, כי בסך הכל גם מדובר בשמות שלנו, ואנשים לא עושים ממש את ההבדל וכאלה, אבל בסופו של דבר יצא ממש טוב, והכותבים דאגו לשאול אותנו אם זה בסדר, ולא הגזימו יותר מדי, ויצא ממש ממש כיף. ואיך עם השחקנים החדשים, נגיד עם מאור? מאור מקסים, ואני מטורפת עליו. מאור, אני מדברת עליך. ומירה וכולם פשוט מהממים הכי כיף בעולם, שהם איתנו בקאסט. תודה רבה. איך זה לשוב לעונה השלישית? מדהים מאוד, זאת תהיה עונה מעניינת מאוד, ואני מקווה שהיא תצליח. הפעם אתה משחק את יון ולא את ליאו, ומה זה שונה מ... כאילו, מה הפעם הדמות שלך שונה מליאו הקודם? הדמות החדשה היא משהו בין ליאו ליון, כי זה לא בדיוק יון האמיתי, וזה גם לא ליאו, זה כאילו משהו יחסית באמצע, שונה, לא לגמרי.
לגמרי דומה. אני לא יודע להגדיר את זה כל כך, מה השינוי באמת, אבל זה לא טוב. יש איזה חשש שהילדים אולי ידולבלו בין יון של הסדרה ליון של החיים? לא, לא נראה לי. בגלל זה עשיתי כאילו את ההפרדה הזאת שלא באמת אני, לא באמת דומה לי. יש לו כמה דברים שמזכירים אותי, אבל בסך הכל אני מנסה לעשות אותו פשוט מגיע. ואיך עם השחקנים החדשים, לדוגמה עם המתחרה של יון מעונה הזאת, מאור? אחלה. השתלטת איתם, כאילו, קיבלת אותם ישר לתוך החברה? כן, כן, כן. האמת שבעונה הזאת הם השתלבו ממש טוב, ממש בצורה מהירה, וניסינו להיות הכי נחמדים שאפשר. אז קודם כל, איך זה להצטרף לחצויה? כיף מאוד. ואתה יכול לספר לנו טיפה על הדמות שלך ומה שמותר לך לספר? הדמות שלי היא הבד גאי של העונה, שר בצרות, כותלת הרבה אנשים, כמוה, אחת המקטנות שלי. הדמות עושה הרבה בלגן, הרבה סכסוכים, בשביל מטרה מאוד שיש לה, והיא תעשה הכל בשביל להשיג אותה. איך היה להשתלב בקאסט? כבר שני עונות, שלוש עונות בעצם כבר. קודם כל מאוד כיף, מאוד כולם חברים נורא טובים, כולם גידלו אותי באהבה, וגם היו המון שחקנים חדשים, אז זה התחבר לי ככה ביחד. אתה חושב שהעונה הזאת תהיה הכי מוצלחת? אני מקווה. בסדר, איך זה עכשיו לעונה השלישית שלך צייר? כיף, כיף מאוד, הולכת להיות עונה מעולה ואני מזמינה אתכם בחנוכה, מופיעה בשבוע של הג'יני הולכת להיות במשכן לאומנויות הבמה בחנוכה מומלץ ביותר, מה קשור, קובי פארג', יניב פולישוק, תבואו, יהיה כיף, ואנוכי ראית קובי, קובי, תפרגן קצת לשבוע של הג'יני הנה, חכה בו מה אני צריך להגיד? שבוע של הג'יני, אנחנו רוצים קהל אנחנו רוצים קהל, אנחנו מבטיחים להיות ללחוץ ידיים בכניסה כן, נחלק שוקולדים, בולבוני אבל לא, האמת היא שהולך להיות מאוד מאוד מצחיק זה הכל וכיף, ואנחנו רוצים שתבואו אני אשמח אם תבואו כיוון שלו, אז מי תלך עכשיו בתור... העונה הזאת הולכת להיות עונה מגיבה, זה סדרה בתוך סדרה, וזה כיף. ואני נהנית מאוד, ואני מצליצה בחום לראות את הסדרה. ואיך קיבלתם את השחקנים החדשים? היה כיף, כיף, אחלה שחקנים, שחקנים טובים, נהנים. כיף לנו מאוד. ואני מקווה שגם לכם יהיה כיף לראות את זה. תודה רבה. היי לרה, איך זה להצטרף לעונה שלישית של חצויה? מרגש, מאוד מאוד כיף. קאס מקסים, היה נורא כיף לעבוד עם כולם. חברתם לו. הכירה חברים חדשים. נכון, את יעל, קרוב לה שמקסימה. התחבתי? תמשיכו. התחברתם מהר? התחברנו מאוד מאוד מהר. אין לי גם אפשרות שלא, בגלל שאנחנו גילינו כל יום והצטלמנו כל יום ביחד, מבלים הרבה שעות ביחד. מסתדרים הכי טוב שאפשר. זה עוזר שכולם מאוד מאוד נחמדים ומאוד מאוד מקצועים וכיפות כל אלה החדשים שהתקיימו בצורה הכי טובה שאפשר. ותספרי לנו את מי זה הולכת לשחק? אני משחקת את אלינור שהיא שחקנית צעירה וחדשה שבעצם החלום שלה היה לצפות לחצויה ולצפות לסדרה דרבי שבעצם העונה השלישית זה סדרה בתוך סדרה היא בחורה מאוד רגישה, מאוד חברית, ולאט לאט היא מפתחת זכות פעולות שדרה וביטחון, ובסוף היא פורחת, ומתקשה בדברים, בתומנות. היא מקסימה, היא שומרת על תמימות לכל אורך הדרך. אני מאוד גאה בדמות שלי, מאוד מאוד גאה. את ראית את העונות הקודמות של חצויה? סליחה? את העונות הקודמות של חצויה ראית? ראיתי, בהחלט, ואני חושבת שכל המעריצים מאוד מאוד יפגעו, כי זו עונה מאוד שונה, ומראה קצת את החיים של השחקנים שמשחקים בסדרה. יהיה מעניין, יהיה מאוד מעניין, זה אני יכולה להבטיח לך. תודה רבה.